המשחקים האולימפיים האחרונים, כולם היו בבתים. מגפת הקורונה פשטה בכל רחבי העולם. להיכנס לתחרויות היה בלתי אפשרי. האולמות היו ריקים. אבל דווקא שם, פתאום ההתעמלות האומנותית פרצה לכל בית בישראל. באולם אריאקה, מול יציאים ריקים, ההמנון הישראלי התקווה נוגן, ובתוך השקט, זה היה דווקא רגע מצמרר. לינוי אשר עמדה שם, במקום הראשון על הפודיום, עם מדלת הזהב האולימפית, הילדה מראשון לציון. שעמדה על כל פודיום אפשרי ברחבי העולם, כן, גם על הפודיום האולימפי, התרגשה. ברוכים הבאים לפודקאסט שיחת היום, לרגל יום העצמאות ה-75. אני אסי ממן וכאן איתי אחת מהספורטאיות הגדולות בתולדות המדינה, לינוי אשרם. שלום לינוי. שלום, שלום. מה שלומך? מעולה. כן? כן. אני רואה אותך עדיין מתרגשת מה... אמנם עבר זמן, זה היה לפני כמעט שנתיים, נכון? משהו כזה? כן, מרגיש כאילו זה היה לפני חצי שנה. עדיין. הצמרמורת עדיין חוזרת כאילו שאת נזכרת בזה באותם רגעים, הרגע הזה שאת על הפודיום? אני אגיד לך, אני מעבירה כיום הרצאות, אז בהרצאה שלי אני ככה מדברת על הדרך שלי ועל הקריירה שלי, ויש שם חלקים של סרטונים, בין אם זה סרטון של אחד התרגילים שלי, או בסוף יש ממש סרטון של הזכייה, אז אני עדיין כל פעם צופה בזה ומסתכלת על זה, וזה עדיין מרגש וחדש. אולם אריאקי היה אולם שאיר פנים לכולם, וגם לך, גם לארטים, דולגופיה, את שניכם יצאתם עם הזהב, וזה היה מטורף, כי עד אז, רגל פרידמן היה עם מדלת זהב. כן, האמת שזו הייתה חוויה מטורפת, שהיא עד היום לא נתפסת לי, שהיא קרתה. לא ציפיתי לזה, וזה קרה, ובאמת, כאילו, אי אפשר לתאר את זה, אי אפשר לתאר מה שמרגישים באותו רגע, אי אפשר לתאר מה... מה עובר בראש, מה קורה אחרי, מה קורה לפני, כאילו באמת, זה דברים שרק הספורטאי מבין. בראש דמיינת מדליית זהב? כי עד אז באליפויות עולם לא הייתה לך מעולם מדליית זהב. אף פעם לא דמיינתי מדליית זהב, אף פעם לא חלמתי על מדליית זהב. אני באתי לאולימפיאדה במטרה לזכות בערד, ואם אני באמת עושה ממש ממש טוב ומשהו מתפקשי של אחת הרוסיות, אני יכולה לזכות בכסף. כן. זהב אף פעם לא, לא נראה לי אפשרי אפילו. למרות שאיילת זוסמן תמיד מספרת שהיא הדליקה אותך קצת בקטע הזה, שהיא אמרה לך, לינוי, איך נראית מדליית הזהב לפני התחרות, נכון? היא תמיד הייתה עושה לי את זה, היא תמיד אומרת לי, לא, ראית במקרה העלו את התמונות של המדליות או משהו כזה? אז תמיד הייתי רואה, הייתי מסתכלת, והייתי ואומרת לעצמי, ניצחה אחת כזאת, זה מדרבן אותי. האמת שכשיצאנו מהאולם, כולנו, עשינו את הרעיונות בחוץ, כי אסור היה להוריד הרי מסכות והכול, האולם היה ריק מן הסתם, אז בכלל זה קצת הוריד מהחוויה, אבל אחרי שזכית במדלת הזהב, אני לא אשכח איך כולם חגגו כזה מסביב, ותמיד יש רעיונות ויש הרבה עבודה אחר כך לעשות, אחרי השחייה, זה לא נגמר בזה, את חוגגת וזהו, עכשיו החיים שלך השתנו, יש לך עוד עבודה, צריך הרבה לדבר ולהסביר מה היה, והכל נראה גם ונשמע אותו דבר לפעמים, אבל היה שם איזה רגע אחד אחרי התחרות שאיילת, המאמנת שלך, יוצאת מהאולם. ואנחנו עולים כזה לגג שנמצא לצד האולם, שהיה יחסית גבוה על איזה סוג של הר כזה, והייתה שם מרפסת שהשקיפה על כל העיר, והלילה כבר ירד על טוקיו, והאילת הסתכלה, והתחילה קצת אה, לדמוע, והסתובבה, אמרה לכל אנשי האיגוד, אה, וכל החבר'ה מהוועד מה האולימפי, עשינו את זה, ניצחנו את העולם. וזה היה הרגע כזה, שאת אומרת, וואו, וואו, אני עומד כאילו ליד המאמנת שעשתה הישג, הישג ענק. וכשאומרת כל העולם, אני מניח שזה גם, מן הסתם, אה, אה, רוסיה וכל המדינות המעצמות הכי גדולות, כי בסוף את לא מתחרה לבד. אמנם זכית בהרבה מאוד מדליות, אבל את לא מתחרה לבד, באת לפה להתחרות עם עוד כאלה שרצו מדליות זהב. זה היה קשה. אז כן, זה היה קשה ללא ספק, במיוחד עם הידיעה הזאת שבכל התחרויות שהיו לפני, בין אם זה אליפויות עולם או אליפויות אירופה, אה, הפודיום בערך תמיד היה נראה אותו דבר, תמיד היה אה, מקום ראשון-שני. היו שתי המתחרות מרוסיה, שתי התאומות, והיינו לפחות חמש מתעמלות שפשוט נלחמנו על המקום השלישי. אז ידעתי, הגעתי לאולימפיאדה בידיעה שהולכת להיות מלחמה. כן, ובסוף עשית את זה בענק, כמו שאמרנו. זכית במקום הראשון עם 107.800 נקודות, במדליית הכסף זכתה דינה ורינה עם 107.650, מדליית הארד הייתה של אלינה ארנסקו שעשתה 102.700, וארינה ורינה סיימה עם 102.100, זאת אומרת מבין האוסיות רק אחת הייתה בסוף על הפודיום וגם עם מדליית כסף. במוקדמות קיבל ציון של 103.100, זאת אומרת יש פה פער מאוד גדול וזה התחיל רע. <laughs> אם, נחזור <laughs> <laughs> אם נחזור לתחרות הזאת את יודעת זה, זה בכלל עברת שם הרבה תהפוכות רק בתחרות הזאת עצמה. אז התחרות באמת התחילה אני חושבת בצורה הכי נוראית שיכולתי לחשוב. באמת אני חושבת שזה בין התרגילים תרגיל הראשון שעליתי עליו תרגיל חישוק זה היה בין התרגילים הכי גרועים שעשיתי בקריירה שלי. דווקא בחישוק שהוא היה טוב. ודווקא חישוק שאני בדרך כלל מאוד סטבילית בחישוק ובדרך כלל מאוד יציבה. ופתאום לבוא למכשיר הכי חזק שלי ולעשות מה שעשיתי ובאמת במקום לקבל בערך 27 משהו קיבלתי 23 שזה פער משמעותי בציון. אבל עדיין היית מקום 13 כזה מתוך 24 מתעמלות, 26, 24. הייתי בערך מדורגת, נראה לי 15, 13, משהו כזה. כן, משהו כזה. זה עדיין, זאת אומרת, היה רף סביר, למרות שאהבת את החישוק, ולמרות שכאילו הכל התחרבש תלוי למי אומרים סביר. כשאני כל תחרות מדורגת בטופ 5, פתאום לבוא ולהיות מדורגת ב-13 הראשונות. במיוחד שאני יודעת שרק העשירייה הראשונה עולה לגמר. וברגע שאני לא נכנסת לעשירייה, אין לי גמר, אז אין לי בכלל מה להילחם על מדליה. כן. אז פה זה באמת רגע שכאילו אני צריכה לאפס את עצמי ופשוט לצאת לתחרות ולהמשיך, כי אני יודעת שיש לי אפשרות לחזור. עוד נדבר על העניין הזה באמת בהרחבה קצת יותר, נחזור עוד לתחרות הזאת כמובן ולכל כל מה שקרה שם, וניגע גם בתחנות שהיו קצת בדרך, אבל קודם כל, את יודעת, אנחנו ביום עצמאות. איך את מרגישה ביום עצמאות ה-75 של המדינה? <laughs> חוגגת כזה או ש... <laughs> האמת שכבר פח... כאילו פחות גם אז לא כל כך יצא לי לחגוג בגלל כל האימונים עמוסים בגלל כל ההתעמלות. אני מניחה שבטח אני אצא עם חברות או ניפגש או בעיר שלי אני אשב אני נלך נראה איזה הופעות של זמרים שבאים אלינו. כיף להיות במדינה אבל לשם שינוי. כיף להיות במדינה לגמרי כאילו אני באמת יש לי אין ספור טיסות. וכל פעם כשיש לי טיסה ארוכה אני פשוט אומרת לעצמי בא לי כבר לחזור הביתה בא לי לחזור הביתה. באמת בכל טיסה שהייתה לי, ישראל זה הבית, אין, אין שאלה אפילו. אוטוטו את בת 24, אה, עשית אולימפיאדה, עשית פסטיגל, מה את מבחינת לעשות בהמשך? עשית <laughs> <laughs> דברים <laughs> גדולים <laughs> עד עכשיו, הפרויקט הבא. באמת, <laughs> <ש> <laughs> באמת שאין <laughs> לי מושג, אין <laughs> לי מושג, כאילו אני לומדת תואר ראשון ואני מאמנת הנבחרת ואני טסה איתה לתחרויות, אה, אני באמת לא יודעת מה בא לי לעשות עדיין. זה, <laughs> עד... זה, קצת, זה קצת מוזר כי... קודם כל מי שמכיר אותך יודע שאת אוהבת להופיע בפני קהל אבל בלי קשר זה קצת מוזר כי את הספורטאית שהוא לעבדה הכי קשה במשלחת לטוקיו אין ספק בכלל 12 שעות ביום לא יוצאים מהאולם. ספורט לא נורמלי. כן אז זה שאת פתאום לא יודעת מה את עושה מחר כזה זה קצת מוזר לא? אמא, האמת שלא מוזר לי כי זה לא שאני לא יודעת מה אני עושה מחר אני יודעת יש לי לוז יש לי כאילו יומן שהוא מפוצץ מפה עד להודעה חדשה. באמת מאוד קשה לקבוע איתי דברים. <laughs> אז כאילו אני כן עושה דברים ואני כן יודעת מה כאילו הלו"ז שלי מאוד מתוכנן. אני פשוט כאילו אין לי משהו אחד שאני כמו עד עכשיו שהיה את ההתעמלות ובאמת התעסקתי רק בזה וכיוונתי רק לזה. עכשיו יש לי פשוט המון דברים שאני מנסה בין לבין במקביל ומאמינה שכאילו כש... כשיהיה לי כזה את הכיוון שלי אז אני אתמקד יותר בכיוון הזה. את צריכה משהו שיתפוס אותך זאת אומרת כאילו ואז... ואז להיכנס אליו יותר פנימה לא? כנראה כן. הפסטיגל זאת החוויה מיוחדת היית בשבילך? הייתה חוויה מיוחדת, מטורפת, נהניתי מכל רגע. אני חושבת שזכיתי בקאסט באמת מדהים, כולה, כולם היו שם וכולם פרגנו וכולם תמיד היו אחד, אחד, אחד בשביל השני ועד היום אנחנו מדברים ושומרים על קשר ונפגשים לפעמים ו, ובאמת נהניתי מכל רגע. זה היה קצת להכיר את העולם שבחוץ או ש... כי באולם היית כל הזמן ואותם אנשים. לא משתנה יותר מדי נכון <laughs> אבל הפסטיגל היה בערך גם סוג של אותו דבר אז כן בהתחלה הכרתי את האנשים החדשים וזה אבל בסופו של דבר אנחנו כבר איזה ארבעה חודשים אחד עם השני כל יום כל היום יושבים ביחד אוכלים ביחד דברים ביחד אז כאילו זה זה קצת מחזיר להתעמלות אבל היה לי הרבה יותר מטורף כי זה הכל היה משוחרר ויכולתי לעשות מה שבא לי והיינו הולכים נפגשים בערבים ויוצאים ו... זו הייתה חוויה שהייתה שווה את זה ממש. איך שלום לך לשבילי? <laughs> <laughs> אין, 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 אין עליו בעולם בכלל, על מה קשור, הם עשו לנו את הפסטיגל, זה... אני חושבת שבלעדיהם שבלעד, יכול להיות שהפסטיגל היה קצת יותר משעמם, אבל הם עשו לנו את הפסטיגל עם הצחוקים שלהם, והם כל הזמן עושים בדיחות, והיו עולים, ציון כל הזמן היה עולה עם דברים לבמה, אז כל הזמן היינו מצלמים אותו וצוחקים. כן. היה ממש זה אחרת אבל מההתעמלות, בהתעמלות צריך להיות רציניים. ברור, זה הרבה יותר משוחרר. כן. פה את עושה גם את אותם דברים אמנם, אבל את עושה את זה בצורה גם קצת אחרת, לא? את יכולה יותר... נכון, קהל אחר כל פעם, מקום אחר, היינו עוברים חיפה, תל אביב, באר שבע, אז כאילו, כל פעם זה כזה משתנה מיום ליום. בואי תנסי לתאר קצת מה זה אומר כל החיים מהתעמלות, התעמלות אמנותית. כי לא הרבה יודעים מה זה, אני אומר אמנם 12 שעות באולם ביום, אבל זה מחולק, כן, אבל... אה, לא הרבה יודעים מה זה, מה זה אומר נגיד, מתי הפסקת ללמוד או שילבת מילי לימודים תוך כדי. אה, אז אני בערך לקראת, אה, כאילו למדתי נורמלי עד בערך כיתה אה, ח' ח, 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 כן. ח' משהו כזה, ט' אה, כבר כמעט ולא הייתי מגיעה ללימודים, י"א בכלל לא הייתי מגיעה ללימודים, הייתי מגיעה רק למבחנים, זאת אומרת שלבגרויות בי"א הייתי עושה, אה, לומדת בעצם לבד עם הורים פרטיים או בבית, אה, ומגיעה ישר לבגרויות. י"ב כבר בכלל לא עשיתי, יש לי 12 שנות לימוד, אבל לא יכולתי לגשת למבחנים, כי באמת כבר העומס עלה, והיה לי הרבה יותר קשה. ויותר תחרויות, ויותר ציפיות, זאת אומרת שהייתי צריכה לעבוד פי שתיים יותר. אז זה באמת כבר היה קשה. אין בילויים, אין מסעדות, אין לצאת יותר מדי לחו"ל. זה לא שאין, יש, אבל כאילו מאוד מוגבל, ומאוד כזה, לפי תאריכים, זאת אומרת שאם זה ממש בתקופת תחרויות, אז אי אפשר. כן. Uh, אם זה לא בתקופת אחריות וזה יותר משוחרר, אם זה אחרי אליפות עולם, אז באמת יש לנו חודש חופש, אז אפשר לעשות מה ש... מה... ללכת לען שאנחנו רוצות ולטייל. Uh, זה כן פשוט הכל מאורגן מראש, והכל כאילו מסודר לפי לו"ז, והכל לפי תקופת אחריות, ולפי מה שאני יודעת שהמטרה הבאה שלי. ואיך זה כשאת תוך כדי בתוך האולם, הרי אומרים תמיד שכולם במרכאות מנותקים ממה שקורה בחוץ, כי כל הזמן את באולם, כל הזמן מתעסקת רק בזה, אבל תוך כדי... אנשים כבר מבינים שיש פה משהו מיוחד, גם את מבינה שיש משהו מיוחד, ואז את רואה את הפרצוף שלך בעיתונים, בטלוויזיה, בשלטי חוצות, פתאום את הופכת לכוכבת, זה היה קצת מוזר? כי גם הייתי ילדה יחסית, כאילו. הייתי מאוד ילדה, וגם יחסית לעכשיו הייתי גם מאוד מאוד ביישנית, כאילו פחות הייתי מדברת, פחות הייתי כזה יוצרת שיחות, הייתי כזה הרבה יותר ביישנית. בהתחלה זה היה לי מאוד מוזר כי בסופו של דבר לא נכנסתי לספורט כדי להיכנס לעולם הפרסום או כדי להיות אה, אה, טאלנט או כדי להיות אה, מוכרת באיזשהו אה, מקום. נכנסתי לספורט נטו מהאהבה לספורט ומהרצון באמת להצליח ולהגיע להישגים מאוד מאוד גבוהים. ופתאום שזה גם כלל בתוכו את העובדה שאני הולכת ברחוב אנשים כאילו אה, פונים אליי ואומרים לי יא, yeah, זאתה את הספורטאית או שפתאום אה, מצלמים מבקשים להצטלם איתי או מצלמים אותי. אה, זה לא משהו שכאילו ידעתי שהולך לבוא וכשזה הגיע זה הגיע בבום ובהתחלה זה היה לי מאוד מוזר והיה לי קשה כזה להבין את זה ולהתרגל לזה. אבל עכשיו אני כזה ממש בתוך זה אני כאילו ממש מנסה כזה אני לא יודעת איך להסביר פשוט כאילו אי אפשר ללכת ברחוב בוא נגיד את האמת <laughs> אי אפשר ללכת ברחוב. אי אפשר, האמת שיצאתי אפילו לאיזה כאילו מקום עם חברות. ו... זה היה באמת כאילו זה עבר כל כל דבר שהיה לי בתקופה האחרונה כאילו כל כך הרבה אנשים אני אומרת לך על כאילו באמת נראה לי מאות אנשים שהיו שם פשוט ניגשו אליי ו, ופיקשו להצטלם וכאילו אמרו לי כל כך הרבה דברים שכאילו היה לי כל כך כיף לשמוע ו, וזה כל פעם כאילו לא יודעת מרגש מחדש ומפתיע מחדש. זה כיף שמזהים אותך גם היום ברחוב ועדיין מדברים ופונים ואומרים וואי איזה יופי מה שעשית אני לא אשכח את זה הייתי פה הייתי שם נכון בעיקרון זה... כן זה כיף וזה מטורף וזה משהו שכאילו אני אומרת לעצמי עשיתי כזה חותם שמתי חותם שיזכרו לו עוד המון המון שנים כן. וזה היסטוריה. ומצד שני לפעמים כזה אתה יודע בא לך קצת הפרטיות שלך בא לך קצת כזה לא יודעת דיוט אתה ודעות עצמך ופתאום שכזה. אני סוג של אישה של הציבור אז פתאום זה כזה לא יודעת כי לפעמים זה קשה אבל הרוב כזה זה מאוד מאוד כיף ומאוד אני תמיד מחייכת תמיד עונה בחיוב תמיד מצטלמת באמת גם אם זה מאות אנשים שפתאום באים אליי. אני תמיד משתדלת לענות ככה ו... וכאילו אני מעריכה את זה מאוד. בחול זה גם קורה לך? כי יש מלא ילדות הראשונות התעמלות בכל העולם. בחול כשאני באמת נמצאת במקום של, של התעמלות של בנות שבאמת מבינות בהתעמלות ונמצאות בהתעמלות אז כן זה קורה. אני <אז> מעבירה... ככה סתם נגיד אם את מטיילת במדריד נגיד אז זה לא לאו דווקא. לא, אלא אם כן תעבור איזה מתעמלת ככה, כן. ככה לא אבל אני מעבירה הרבה מאסטרים בחול זה מעבירה עם כאילו כמו כיתת <קיטה קיטה> אומן <קיטה> כן. בחול ואני רואה כשאני ובדרך כלל <קיטה> אני מעבירה את זה לבנות כאילו יחסית קטנות. וכשאני נכנסת פעם ראשונה לאולם שלהם אני פשוט רואה את העיניים של כל הבנות הקטנות האלה וכל העיניים נוצצות והן פותחות את העיניים כזה ומסתכלות עליי כזה פעורות פה ואני כולי מה? <laughs> לא, לא יודעת זה, זה מוזר לי אבל אני כאילו מסתכלת עליהם ואני אומרת וואו זה מטורף. בואי נתחיל מההתחלה אגב אם באמת מההתחלה זאת אומרת מהקטע של הילדות מה זה היה בשבילך להגיע להתעמלות אמנותית? כי את בעלת בראשון לציון לעולם איך, איך הגעת לזה? Um, אז האמת שבכלל לא הכרתי את הענף הזה, אימא שלי בכלל באה מהתאמנות קרקע. אוקיי. Okay. Um, וכשהייתי ידעה קטנה הייתי ילדה מאוד מאוד פעילה, אז תמיד ההורים שלי ידעו שאני צריכה לעסוק בספורט. Uh, וניסיתי כל מיני תחומי ספורט, ולא יודעת, איכשהו כשנכנסתי לא... לאולם של ההתאמנות זה שאב אותי. וישר אמרתי, פה אני רוצה להיות, פה בא לי להיות, משהו פה, לא יודעת, זה מרגיש לי ש... שפה אני צריכה להיות. Äh, ואז באמת התחלתי, הגעתי לאולם, וישר המאמן הראשית בחנה אותי, ישר הסתכלה עליי, יודעה אם אני יכולה לעשות בדקה, אם אני יכולה לעשות שפגאט, אם אני יכולה לעשות גשר, באמת הסתכלה עליי. זהו, ובאמת כאילו התחלתי לאט לאט. היה לך קשה כזה להיכנס לזה? כי אני זוכר שהייתה עוד ילדה איתך, נדמה לי קראו לה זלאטה, יכול להיות? נכון, אני הייתי... הייתה תותחית כזאת וזה, ומתישהו עקפת אותה באיזשהו שלב. אבל היה קשה להיכנס ל... אז קודם כל הגעתי באיחור יחסית, כאילו כל הבנות התמונות מתחילים בערך בגיל 3-4, אני הגעתי בגיל 7 רק באמת לאולם של ראשון, ובאמת הייתי בפער עצום משאר הבנות, הרגשתי כזאת שונה שעדיין אני לא מצליחה לעשות דברים שבנות כבר עושות. גם מבחינת השפה שבאמת לא הבנתי רוסית אז לא הבנתי מילה ממה שהמאמנת אומרת או מה שהחברות מדברות. את היום דוברת רוסית? היום דוברת רוסית. וואו, את צריך לומר את חצי תימניה חצי יווניה שדוברת רוסית. דוברת רוסית. זאת אומרת אם הן עכשיו מדברות ביניהן באולם מתעמלות מרוסיה את יודעת בדיוק מה הן אומרות. יודעת בדיוק מה הן אומרות גם בהתחלה אני ואיילת היינו משחקות אותה שאנחנו לא מבינות היינו שומעות הרבה שיחות שהיו עלינו שהיינו בטוחות ש... שהן היו בטוחות שאנחנו לא מבינות והבנו הכל ניצלנו את זה בהתחלה לטובה אבל כן אבל בהתחלה היה מאוד קושי הסתגלות כזה גם מבחינת הפער שלי מהבנות וגם מבחינת השפה אבל ההורים שלי תמיד היו שם ההורים שלי תמיד תמכו תמיד עזרו תמיד היו שם ממש כמו גב בשבילי וזה ממש דרבן אותי באמת גם ללמוד את השפה גם לעבוד בבית הייתי חוזרת הביתה אחרי אימונים ממשיכה להתאמן בבית. ההורים שלי יושבים עליי בשפגטים, כאילו באמת הייתי מנסה לעשות <laughs> כל דבר אפשרי בשביל לצמצם את הפער. וצריך לומר את האמת, גם היית קצת חריגה בנוף, דיברתי על זלאטה למשל, היא עלתה ילדה בלונדינית, נכון, עם עיניים כחולות כזאת, הכי הכי מתאימה הייתי, לענף. כן, לא, לא הייתי, אני, לא הייתי וגם אני עדיין לא <laughs> מתעמלת מאוד סטנדרטית לה, להתעמלות, מתעמלות בדרך כלל מאוד גבוהות, רזות, גמישות, ממזרח אירופה, פתאום באה מישהי נמוכה. לא שמנמונת אבל מלאונת כזאת, יחסית כאילו לבנות האחרות. תימניה בכלל, ישראלית, לא, לא, לא מבינה מילה ברוסית, כאילו באמת שונה לגמרי מכל סטנדרט אפשרי. זה דווקא אולי שחקת טובתך, את יודעת, כי פתאום היית אחרת. אני אראה משהו אחר. אז בהתחלה לא ראיתי את זה, לא ראיתי שאני אחרת, לא ראיתי שאני מביאה משהו אחר. בהתחלה הסתכלתי על זה באמת בתור, אוקיי, אני שונה, כאילו, אולי אני לא מתאימה לפה. Um, ואז כאילו כשראיתי שבאמת בהתחלה כאילו המאמנות לא כל כך כזה um, היו איתי ולא כל כך כזה דחפו ויותר דווקא הרימו בנות כאילו באמת ממזרח אירופה um, אז אמרתי כזה וואלה בא לי, בא לי להראות להם שאני מסוגלת כאילו להראות להם ש... שזה אפשרי שזה שאני לא ממזרח אירופה לא אומר שאני לא יכולה ובאיזשהו שלב זה פשוט דרבן אותי כדי להוכיח להם שאני יכולה ושאני הרבה יותר טובה. כשזכית בזהב, אז מן הסתם זאת החותמת, נכון? כאילו, זכרת את הימים האלה של ההתחלה כשזכית בזהב, או שזה לא... אני תמיד זוכרת, זה לא משהו שזה חלק מהדרך שלי, זאת ההתחלה שלי, אפשר לשכוח. פרץ בג'וניור יותר. התחלת בכלל בנבחרת הג'וניור, שזה אז בזמנו היו מאגדים את כל המתעמלות, גם האישיות, הכי טובות, לנבחרת אחת. כן, זה עדיין ככה? עדיין ככה. אוקיי, אז היית בנבחרת בהתחלה. נכון, קבוצתית. זה היה משהו שונה לחלוטין כי את לא עובדת אבל. תכלס זה משהו שכיוונתי אליו אני רציתי להיות מתעמלת קבוצתית. באמת? אף פעם לא חשבתי להיות מתעמלת אישית. גם לא הייתי מועמדת להיות מתעמלת אישית. מה זאת אומרת אפילו גם תוך כדי הקריירה אחרי שכבר התחלתי להיות מתעמלת אישית אמרת אני רוצה מתישהו להיות בקבוצתי לחזור לזה גם יכול להיות או ש... כמתעמלת בג'וניור באמת בקבוצתי אז השנה הראשונה שלי בג'וניור הייתה בנבחרת קבוצתית. ואחרי הנבחרת קבוצתית בג'וניור נשאר לי עוד שנה שלמה של אה, ג'וניור אז אין מה לעשות אתה נשאר באישי כי כן. אין, אין עוד משהו לעשות חוץ מזה. אז התחלתי באישי גם טסתי אליפות אירופה אולימפיאדת נוער וזה כי באמת הייתי המתאבדת אישית ג'וניור אה, בעצם הכי הכי טובה שהייתה פה mm -hmm. אה, בשנתון שלי. אה, וממש כשעליתי לסניור אני זוכרת שהייתה אליפות ישראל והיה את נטע והיה את אורי אה, והייתה את מתאבדת נטלי מנדלסון. נכון. שאני אני, אני הייתי שנה ראשונה בסניור, היא כבר, כבר שנה שנייה שלה, היא כבר כאילו מדורגת בישראל שלישית. והאליפות ישראל, והאליפות ישראל הזאת הייתה אמורה לקבוע מי, מי, מי השלושה שתטוס, ל... מי השלוש בנות בעצם, שיטוסו לאליפות עולם בשטוטגרד. שזה אומר נטו עושה ארבע, טורי עושה ארבע, ועוד אחת יכולה לעשות שני מכשירים. ובאמת היה, מי שתהיה מקום שלישי, היא זאתי שטסה לאליפות לליפ, עולם. והתחרנו בזה ואני יודעת שנטלי יותר טובה ממני אני, אני רק נכנסתי ל, ל, לסניור סביר להניח שכאילו היא, היא תטוס לשטוטגרד והיא תמשיך באישי ומי שתהיה אחרי תיכנס כרזרבה לקבוצתי כהתחלה כן. וזה מה שהייתי בטוחה ו, ואז כאילו באמצע תחרות הבנתי שכאילו במחשירים, בשתי המכשירים האחרונים של נטלי היא עשתה שתי מכשירים לא טובים היא הפילה ב, ב, סתם מהיד היא פשוט הפילה. Uh, ובסוף התחרות הבנתי שאני שלישית ואז אני טסתי לשטוטגרדס כאישית ומשם הדלת שלי פשוט נפתחה כי מתעמדת אישית אבל 2015, אני הייתי בטוחה. 2015 נכון? 2015. אליפות אני, עולם ראשונה שלך. אני הייתי בטוחה שאני, מהאליפות מאליפ, ישראל הזאת אני הייתי בטוחה שאני הולכת לקבוצתי. זאת אומרת זה היה הרגע שבו אמרת אני עכשיו באישי ולא בקבוצתי אה, ובאמת נטלי מנדלסון הייתה רזרבה באולימפיאדת טריו. נכון. זאת אומרת יכולת להיות שם את. יכולתי, היה כל, הכל היה יכול להיות אחרת. וואו. וחשבת על זה שאת רוצה מתישהו לחזור אולי לקבוצתי? באמת אני שואל, כי... אה, כן. כן? מאוד. מתי? אחרי אולימפיאדה. מה, איזה אולימפיאדה? זאת. בטוקיו? כן. רצית להתחיל קמפיין חדש? אחרי אולימפיאדה בטוקיו, אמרתי שאם אני נשארת, אני נשארת רק לקבוצתי. וואו. זאת אומרת, יכול היה להיות שהייתי עכשיו בשיא ההכנות לפריז. יכול להיות. וזו נבחרת מצוינת אגב. נבחרת... וואו. בין הטובות שהיו. יכולה להגיע לשחייה במדליה? כי נבחרת עדיין לא וואו. ללא ספק, יכולות, אם הם ימשיכו לעבוד קשה, הם מסוגלות לזה. האמת שאת הפוטנציאל הכי גדול, כאילו, שאני ראיתי, זאת אומרת, זה היה בברנו, ברנו, שב-2015, גרנד פרי, אם אני לא טועה, שם התחרט עם מרגריטה ממון, ואני לא זוכר אם היא נפצעה תוך כדי, לא זוכר מה היה שם, אבל פתאום התחלת לקחת שם את המדליות, ואפילו עקפת אותה ולקחת זהב. באחד מהתרגילים, לקחת מקום ראשון בגרנד פרי בגיל 15 וחצי, משהו כזה, 15. נכון. והיית פתאום, התחילו כל מיני דיווחים כאלה בעולם, שאתה מתעמדת השנייה הצעירה ביותר שמגיעה לפודיום בגרנד פרי, ומבאת שם ארבע מדלות כסף, אחת זהב? משהו כזה, משהו <laughs> כזה. היה <laughs> הרבה הרבה נתת זמן. נתת פייט למרגריטה ממון, ואז פתאום... שהיא הייתה המודל שלי. אה, כן? כן. אני עם ממון. היא כאילו היא אחת המטענות שהייתי מסתכלת עליהן והייתי כאילו וואו. שם אני חושב אנשים שמבינים בהתעמלות אמנותית, התחילו להבין שיש פה משהו מיוחד וגם מודבק לך באיזשהו שלב כינוי כזה הפנתרה השחורה נכון? פנתרה שחור, כן. אהבת את זה או לא אהבת? תגידי את האמת. האמת שכן כי זה כאילו מאוד אני כזה אני כזאת אחת ש... אני כאילו מאוד אוהבת כזה, אני, אני מאוד שקטה, אבל כשאני נכנס לתחרות, אני, אני לטרוף את המשטח, כאילו זאת אני. אני אולם התחרות בשבילי, המשטח, לעלות על המשטח, זה, זה הבית שלי, זה המקום שלי, זה כאילו, זאת אני. לתת את השואו מול הקהל, זאת אומרת, עדיף את זה מאשר אימון גם. <laughs> בטח. בטח. <laughs> <laughs> <מה, laughs> אימונים, <laughs> אימונים <laughs> אני, אני חושבת שאם מישהו מבחוץ היה יושב ורואה יום שלם של מתעמלת, מתעמלת באולם, הוא לא היה מבין איך אנחנו עושות את זה. זה א', קשה, ב', משעמם גם, כאילו זה לחזור על אותו דבר כל היום. אז המאמנות שלנו משתדלות שזה לא יהיה משעמם, <laughs> הן אוהבות לשנות לנו דברים, בוא נגיד כזה דבר, במיוחד שלי היה את הילד אז לא היה אימון אחד שהיה נראה אותו דבר, כל פעם היינו משנות את התרגיל, שזה גם משהו שאיחד אותי בתחרויות, הייתי כל תחרות מגיעה עם תרגיל אחר, אבל האימונים קשים בטירוף, כאילו אימונים, שעות של, שעות לא שעות. אז זהו, כשאת מתחילה להתחרות, באמת, אז ככל שעבורות השנים את מביאה מדליות בקצב מסחרר, וכמו שאמרתי, היית ממש כתף אל כתף, לא בדיוק כתף אל כתף, אבל הייתם טופ שלוש כזה, באיזשהו שלב, שאת, דינה וארינה, אחריות אברינה, בטופ שלוש, כמעט בכל פודיום רואים את שלושתכן. זה כבר נהייה, זו נהייתה התמונה הקבועה באליפות עולם. Mm -hmm. עם פעם אחת את במדלית כסף, פעמיים אחרות במדלית ארד. אבל ספרתם את הרוסיות, לא ספרתם את הרוסיות, כי זה נהיה כזה, נראה כאילו את בבועה מסוימת בקטע הזה. כי התחילו כל מיני מאבקים כאלה, את יודעת, מי תסיים איפה, האם שתי הרוסיות לפנייך, האם את אחריהן. הרגשת חלק מהעניין הזה? זה נתן לך איזשהו דרייב כזה לנצח אותן? אף פעם לא התחרתי במטרה... כאילו לזכות בזהב, להיות ראשונה, לנצח את כולן, אף פעם זאת לא, זאת לא היה המטרה שלי. המטרה שלי זה, זה באמת לעשות את התרגילים הכי טובים שאני יכולה, לתת את הפייט שלי, לתת את, ה, את השואו שלי ולהפציץ בתרגילים, כי אני יודעת שברגע שאני אעשה את זה, אני שם, אני, אני, אני יכולה לזכות. זאת אומרת, אני לא מתעסקת בפוליטיקה, את אומרת, אני באה, מתאמנת, מופיעה. מסיגת הציון שלי, אם יברחתי מדליה סבבה, אם לא ממשיכה הלאה ומה שקורה סביבי איך לא... אני, אני ואיילת ועי... לו... אף פעם לא התעסקנו בפוליטיקה. אף פעם לא התעסקנו בפוליטיקה, אף פעם לא התעסקנו בלמה הציונים שלה יותר גבוהים ולמה הציונים שלי ככה. אני תמיד אחרי תחרות היינו חוזרות לאולם, היינו פותחות וידאו, מסתכלות על התרגילים שלי, מסתכלות על התרגילים שלהן, סופרות את התרגילים שלהן, תמיד ידענו כמה התרגילים שלהם שווים, ותמיד היינו מעלים את התרגיל שלי בנקודה וחצי יותר וואו, זה, זה רומת ניתוח מאוד... כן, ככה, זה חייב ככה, אי אפשר. אבל הרגשת שיש איזשהו מתח כזה סביבך בסיפור הזה של רוסיה, שזה משגע את העולם, משגע. זה הרי שברת פה מוסכמות, לא מוסכמות, שברת פה <אף> תקרת הזכוכית, מה שנקרא. אף אחת לא זכתה במדליית זהב באולימפיאדות הקודמות, זה תמיד היה המקום של רוסיה. <אף> פתאום זה השתנה, ופתאום באיטליה שמו לב שאולי... וואלה, יש לנו סיכוי, ספרד. אני, אני באמת כל כך שמחה ש, שעשיתי את זה. האמת שזה אפילו לא רק בשבילי, באמת בשביל כל הענף הזה. כי אני רואה כמה יש אה, עכשיו ב, ב, בהכנה של עכשיו לאולימפיאדה. אתה לא, יודע, אתה, לא יודע, אתה לא יודע, אתה לא יודע מי הולך לעמוד על הפודיום. אתה נכון. לא יודע מי הולך לזכות. כל תחרות יש מישהי אחרת. ברזיל עכשיו, גביע העולם מתאמנת מברזיל. זוכה במדלית, לא זוכרת איזה מדלית, אבל הייתה עמדה על הפודיום שזה משהו שמי חשב שמתעמלת מברזיל תעמוד על פודיום היינו עכשיו ביוון בתחרות בגביע העולם ביוון כל מכשיר חישוק כדור עלות וסרט לא הייתה מתעמלת אחת שנשארה על הפודיום כל מכשיר השתנה כל פודיום היה נראה שונה לגמרי מהאחר זה משהו שלא היה בחיים ואני רואה כמה זה נותן דרייב לבנות ולמתעמלות לתת את הפייט שלהם כי באמת אי אפשר לדעת מי יעמוד על הפודיום מי שתעשה טוב תהיה על הפודיום זה עד עכשיו לא היה ככה. מה חשבת על מה שאמרו עלייך ברוסיה את יודעת עיר אה, אבינר וכל מה ש... כל רוסיה בעצם עסקה בזה בסוף. האמת שבאמת באמת לא התייחסתי לזה כאילו קיבלתי כל כך הרבה תגובות בין אם זה באינסטגרם או בין אם זה אה, בכל מיני הודעות פשוט או שעשיתי delete או שפשוט לא התייחסתי כי. מה אני... כאילו הודעות שתקפו אותך כזה? כן ב... שהמדליה לא שלך המדליה של הרוסיות זה לא מגיע לך זה לא שלך את לא, מה, לא הרווחת את זה ביושר. זה מציק אבל אני באמת כאילו פשוט מוחקת את זה ולא מתייחסת כי אני יודעת, שאני, אני יודעת כמה אני עבדתי קשה בשביל המדליה הזאת. אני באמת כאילו נתתי את כל כולי כל השנים האלה אני לא עבדתי לחינם. ואני חושבת שבאמת ביצעתי את התרגילים בצורה הכי טובה שיכולתי לבצע. והדרגת קושי שלי היא בין הדרגות קושי הכי טובות והכי גבוהות משל כולם, משל כל המתעמדות, כי אנחנו סופרות את התרגילים של כולם כל תחרות, אז אני יודעת מה, מה, כמה התרגילים שלי שווים, ואני יודעת שהרווחתי את זה ביושר, אני באמת הרווחתי את זה ביושר, לא היה פה שום דבר חיצוני שהשפיע על זה, אני באמת כאילו הגעתי לשם הכי מוכנה שיכולתי, עם התרגילים הכי גבוהים שיכולתי להגיע אליהם, ועשיתי את זה. 11 <אחת> מדליות מאליפויות עולם, 6 אליפויות אירופה, נכון? ספירה נכונה. שאת כבר לא סופרת. עשית דברים גדולים, בוא נגיד ככה. רק מדליה אחת הייתה חסרה לך, וזה זהב באליפות עולם. באליפות עולם. ביאס אותך? תגידי את האמת. ברור. אם יש כאלה ששואלים אותי למה, אם היית חוזרת, בשביל מה היית חוזרת? בשביל להשלים את כל הסריה של כל המדליות שיש לי מכל התחרויות. זו המדליה היחידה שאין לי. דווקא הייתה פעם אחת שהיית ממש מעולה, זה היה בתרגיל חישוק, בגמר חישוק. ב כן, ובאה פתאום איזו מתעמלת, שאומנם מרוסיה, אבל אחת שלא כל כך הכרנו, אני עד היום לא זוכר את השם שלה, אגב. היא קצרינה סיריזנובה. את לא תשכחי. באה משום מקום, אחרי שביצעת כבר את התרגיל, אחרי שעברת את כולן, היא הייתה אחרונה, נכון? או לפני האחרונה? כן, אחרונה. והיא לך את לזהב. מה קרה שם? איך את ראית את זה? לא יודעת. לא יודעת. זה משגע אותך לפעמים? אממ... לחשוב על זה כאילו כאילו כן ולא כי לפעמים כאילו אני לא יודעת אוקיי לא, למה לא זכיתי כי לא הספיק כאילו התרגיל שלי הדרגת קושי לא הייתה מספיק גבוהה לא ביצעתי את התרגיל מספיק טוב למרות שכאילו הסתכלנו ודווקא הכל היה ממש מדויק ובסדר אז היו הרבה מחשבות של למה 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 או שהיא נתנה תופעת חייה ו... זה יכול להיות כאילו התח... התחרתה כזה התחרתה לא מתחילה התחרתה מעולה התחרתה טוב כן. אבל כאילו בדרך כלל בתחרויות. אני הייתי עוקפת אותה, אבל כאילו הסתכלתי על זה, אם לא זכיתי, זה לא שלי. לא משנה, זאת אומרת יאללה. צריכים הלאה. מעלה. כן. כמו, כמו באליפות אירופה בוורנה, 2020 לדעתי זה היה, שגם שם כאילו יכולתי להיות מדורגת על הפודיום. והייתי רביעית, ופשוט כאילו אמרתי לעצמי, אם זה לא שלי, זה לא שלי. המדליה שלי תגיע כשהיא תגיע. יום אחרי המדליה בטוקיו, ישבת במסיבת עיתונאים ואמרת משפט מאוד מעניין, אגב, בהקשר הזה של יחסי ישראל-רוסיה כזה, בקטע של ספורט. אמרת, כמו שאמרת על ברודי, אנחנו על המפה. Uh, את יודעת מתי הוא אמר את זה? אחרי שהוא ניצח את סייסקה מוסקבה עם מכבי תל אביב. Uh, זה די דומה, לא... זאת אומרת, עשית משהו מאוד משמעותי בקטע הזה, לנצח את המעצמה הרוסית, זה מי שלא יודע, בהתעמלות אומנותית, זה חתיכת מפעל רוסיה. זה לא כמו פה ש... אני לא מזלזל חס וחלילה, כן, גם פה עובדים קשה, אבל שם יש מלא מלא מתעמלות שהן בוחרות בפינצטת הכי טובה מכולן, וזה חתיכת מפעל מה שיש שם, וניצחת את זה, את האימפריה הזאת. והמשפט שלו, שאחר כך את אמרת גם כן, זה משהו שתכננת להגיד, או שזה יצא לך ככה בטבעי? האמת שזה פשוט יצא לי בטבעי, כי זה הרגיש לי שכאילו הכנסתי את הענף שלי, את משהו ש... שבאמת נתתי את כל החיים שלי, את כל, את כל הקריירה שלי בשביל, בשביל הענף הזה, והבאתי כזה הישג שכאילו ממש שם אותנו על המפה, ממש מכניס את ישראל אה, לחלק מהמעצמה של ההתעמלות, זה משהו שלא היה בעבר. אז כאילו זו שאני זאתי שהצלחתי לעשות את זה, זה זה מטורף. מה היית אומרת על זה ברוסית? <laughs> איך אומרים את זה ברוסית? <laughs> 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 לא יודעת, <laughs> זה עכשיו ארוך. <laughs> הרבה זמן לא דיברת את השפה לא או שבאימונים עדיין מדברים לא באימונים עדיין מדברים לא הרבה לא הרבה אבל אבל כן עדיין עדיין יש כאילו יחסית חצי מהאימון בערך ברוסית. אבל כן לא בגלל שכאילו כשאני הרבה זמן אני טסה לחול אבל הרוב שם דווקא יותר באנגלית פחות ברוסית, כי אין את רוסיה אז יכול להיות שבגלל זה הרוב באנגלית רוסיה ובלרוס לא בתחרות. Ee, בתחילת הסניור, אגב, התחרות לבוגרות היו מלחמות קצת בין האגודות, גיל 15-16, שוב, כמו שאמרת, הקטע הזה של מי תטוס לאליפות אירופה, היו אפילו בתי משפט עם טורי וילנובסקי בזמנו, ובסוף הוקפץ לאליפות אירופה בחולון כשנטע ריבקין אה, נפצעה. הענף הזה היה מאוד מסוכסך בארץ, עד שאת ואילת הגעתם ואמרתם, אוקיי, אנחנו נעשה את הדברים אחרת. זאת אומרת, מאחורי הקלעים... שלפו ציפורניים המאמנות אחת לשנייה, <laughs> אבל אתן החלטתם לעבוד קשה, אמרתם אנחנו נעבוד קשה וזה מה שיהיה, נכון? זה, זו הייתה הגישה בעצם. כן, הגישה ללא ספק הייתה גישה כזאתי, כאילו אף פעם לא באמת רצינו להיכנס לפוליטיקה ואף פעם לא באמת רצינו את היריבות הזאתי. אני חושבת שברגע שהיא מתעמלת טובה, לא משנה מאיפה היא. אנחנו טסות בשביל לייצג את המדינה שלנו, אנחנו לא טסות בשביל לייצג את עצמנו. אוקיי, אנחנו טסות גם בשביל לייצג את עצמנו, וגם בשביל לייצג את האגודה שלנו. אבל, בלי אבל במקום המזימות. ראשון, אנחנו טסות לייצג את המדינה. אז מי שהכי טובה צריכה לטוס, לא משנה מה זה כולל. ובלי טסות עם מזימות, בלי לעשות את כל ה... כן. בעינייך היית מספיק טובה, אגב, אז uh, דיברת על נתניהו בן דסטון שנסע לאולימפיאדת טריו, היית מספיק טובה אפילו להופיע באולימפיאדת יכול להיות, אמנם זה uh, היה דבר מדהים, כאילו, yeah. אבל אני חושב שהתחלת ככה להתקרב מאוד מאוד לנטע ואולי אפילו גם קצת לעקוף אותה בחלק מהציונים שקיבלת. כבר בשנת הסניור השנייה שלך זה היה, נכון? כן, השנייה. לעקוף את נטע זה וואו, הייתה הכי טובה שיש. נכון. קודם כל, השנה, השנה האחרונה של נטע ב-2016 היא הייתה אה, מאוד פצועה, בואו נתחיל מזה. כן. אז, אה, אז כבר היא כמתעמלת, כאילו יחסית היה לה מאוד קשה. אה, אני חושבת שאנחנו אף פעם לא נדע, אם יכולתי להיות... בראש לא עבר לך את ה... סביר להניח שמדליה בריאו לא, זה בוודאות אני יכולה להגיד לך. כן, היית צעירה גם, באליפות אירופה היית שמונה. הייתי מאוד צעירה, עוד באמת הייתי בתחילת הדרך, סיכוי למדליה שם היה לא אפשרי, לא אפשרי, באמת, ברמת הלא אפשרי. להגיע לשם, לעשות קריטריון לשם, אני אף פעם לא נדע, כי אף פעם לא הייתה לי את ההזדמנות לעשות את הקריטריון, כי בעצם באליפות עולם... תעשו, בשטוטגרד, תעשו נטע וטורי, והם באמת עשו ארבע וארבע. אז אף פעם לא הייתה לי את האפשרות לנסות לעשות את הקריטריון, כי אם היינו טסות ארבע, שלוש, שלוש, אז יכולתי לפחות להילחם על המקום שלי. כן. אז אני אף פעם לא ידעה איך הייתי יכולה להיות בריו. אבל אני חושבת ש... יותר טוב שהיית בטוקיו. המקום שלי הגיע בזמנו <laughs> הכי טוב, בזמן הכי טוב שיכולתי. <laughs> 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 שיכולתי. זהו, אז אם אנחנו חוזרים לטוקיו, היה גם איזשהו משהו בדרך, איזה פאנצ'ר אחד גדול, המגפה הזו. שפתאום אומרים, תשמעו, תוכלי את האולימפיאדה בשנה, אולי זה לא יהיה, לא יודעים, ואת עובדת קשה, ממשיכה להתאמן כרגיל, או לפחות מנסה. היה איזה משבר שם בקטע הזה שאמרת, מה, אני כבר לא אהיה במשחקים אולימפיים, אני... אז כן היה משבר, כן היה מאוד קשה, כן היה הרבה מחשבות של מה עכשיו לחכות עוד שנה, וגם אנחנו לא יודעים אם זה בוודאות עוד שנה יכול להיות שזה ידחה, שזה בעצם יתבטא לגמרי, ואז עוד חמש שנים. אז כאילו מה, מה אני עושה עם עצמי. אז קודם כל המאמנות שלנו מאוד ניסו אה, ככה להעביר את האימונים בעצם בדרך מאוד לא משעממת כי היו לי לעשות מלא דברים כאילו הזויים שבחיים לא עשינו. מו. בין אם זה לצאת החוצה, הן היו אומרות לכל אחת לבשל בבית משהו. Uh, והיינו יוצאות החוצה מהאולם ויושבות פורסות uh, uh, מחצלת ויושבות ועושות פיקניק ביחד. או היינו לומדות סתם, אומרות לנו תבחרו, כל, כל אחת תבחר, תבחר איזה שהיא מתעמלת שהיא אוהבת ורוצה ותלמד את התרגיל שלה. והיינו לומדות תרגילים של בנות אחרות מחו"ל, אני עשיתי את הסרט של מרגריטה ממון. וואלה. כן, אז ככה, היה לנו, הם עשו לנו הרבה אטרקציות, ככה ניסו לבדר אותנו כדי שלא ישעמם לנו וכדי שבאמת יהיה לנו את הרצון הזה להמשיך. אבל אני מבחינתי הקורונה עשתה לי רק טוב. כאילו אני יכולה להגיד לך באמת בלב שלם של 99% שאם הייתי מתחרה ב-2020 ולא ב-2021 סביר להניח שהייתי מקום שלישי. אוקיי, okay, מעניין. זאת אומרת, עצם זה שנשארת להתאמן יותר ויותר ויותר, זה בעצם עשה לך יותר טוב, זאת אומרת. זה yeah. בטח לזהב. אגב, קשה לצאת מהאולם אימונים, נכון? כאילו... קשה לקחת איזושהי הפסקה או משהו כזה והיו מתאמנות שלקחו הפסקה בגלל הקורונה, היו מתאמנות שלא התאמנו במשך תקופה, זאת אומרת פה היה היתרון שלך? את חושבת? <אם> אני חושבת, אנחנו עדיין המשכנו להתאמן, אמנם לא בתוך האוהל, היינו חודשיים שפשוט היינו סגורות בבית בסגר, היינו עושות זומים עם המאמנות והיינו מתאמנות בבית, זה היה מאוד קשה. <אם> אבל אני חושבת שבזמן הזה, שבאמת גם עבדתי בבית וגם עבדנו כאילו פחות ל... לעבוד על תרגילים, היה יותר לעבוד על ניקיון נגיד, שזה משהו שאצלי היה חיסרון, הייתי מתאמנת לא כל כך נקייה בהתחלה. וכשעבדנו יותר על רמת הביצוע שלי ועל רמת הניקיון של התרגיל, זה מה שבאמת גרם לי להיות הרבה יותר טובה בטוקיו. נקי זה, זאת אומרת לעשות את התנועה עד הסוף. זה ברכיים זה... יותר מתוחות וכפות רגליים ותנועות עד הסוף וכל הסגירות וכל הצעדים הכי קטנים שכאילו באמת מורידים. עשיריות פה ושם, זה משהו שמאוד משפיע על הציון. כשאת מגיעה ליפן, יש קצת לחץ, לא? שהאולימפיאדה הזו כבר קורית ו... לא הרגיש לי. לא? לא הרגשתי בלחץ. מה, לא, לא היה סיטואציה שלא של נרדמת בלילות ו... היה, 아, היה, לא okay. נרדמתי, אבל לא הרג... יכול להיות שבאמת הגוף שלי היה בלחץ. אני אישית לא הרגשתי בלחץ. הראש שלי היה מאוד רגוע, והמחשבות שלי היו מאוד רגועות. Um, אמנם כן, טסנו שבוע לפני למח... למחנה אימונים uh, באי צ'יארה um, וכל הארבעה ימים של המחנה אימונים פשוט לא נרדמתי, לא ישנתי, הייתי הולכת לישון בעשר בערב, קמה בשתיים לפנות בוקר כל יום ולא מצליחה לישון. לא, זה שעות אולי, הפרשי שעות, לא? אז אני לא, אני לא יודעת אם זה היה הפרשי שעות או אם זה היה, כי זה נמשך ארבעה ימים, בסופו של דבר הפרשי שעות צריכים uh, להתאזן. כן. Uh, ופשוט הייתי קמה בשתיים לפנות בוקר, פשוט לא נרדמת. לא נרדמת ואני לא הרגשתי בלחץ, אלי תמיד אמרה לי זה כי את לחוצה וזה הגוף שלך לחוץ וזה, אני לא הרגשתי, הרגשתי רגיל. ובתחרות עצמה כשאת עולה פעם ראשונה קצת התחרבשו הדברים זה גם, זה לא בגלל לחץ? אז זה כן אבל בגלל לחץ אבל לחץ מסיבה מסוימת. הם לא ראו את זה כל כך בטלוויזיה אבל. הקרי, 아, הקריינית המשתח. הקריינית שדיברה שם דיברה מאוד מאוד חלש, כן. והמתעמלת או נערה שליוותה אותנו למשטח התחילה ללכת, אז אני מבחינתי כמו בכל התחרויות ברגע שהיא מתחילה ללכת, הולכת אחריה, הולכת כן. אחריה, הלכתי אחריה כן. נכנסתי למשטח תחרות ונעמדתי בפוסט התחלה ובדיעבד הבנתי שלא קרו לי, כי אחת השופטות סימנה לי פשוט כאילו תצאי מהמשטח, יצאתי מהמשטח הסתכלתי על הילד הסתכלתי על כל כיוון אפשרי הייתי בלחץ מטורף. יצאת לפני הזמן, בקיצור. יצאתי מריכוז. יצאת לפני הזמן למשטח. כן, גם נכנסתי למשטח ויצאתי בחזרה ונכנסתי שוב. זה בלבל אותך, אה? איבדתי שם הכל, ואני כן יכולה להגיד לך שאם הייתי ממשיכה את התרגיל מהפוסט התחלה הראשונה שעשיתי, כנראה שהתרגיל היה טוב, כי באמת הייתי מוכנה והייתי ברוכז ועמדתי וזה. ברגע שכבר יצאתי מהמשטח, זהו, הייתי אאוט. מה קרה מאחורי הקלעים אחר כך? בהתחלה כשיצאתי... אילת ברחה, נכון? איזשהו מקום? כ מה קרה? מי זאת הייתה? זאת לא הייתה לי נועי. מה קרה לך? מה עבר עלייך? אמרתי לה, אני, אני לא יודעת, אני פשוט יצאתי מריכוז ולא, כאילו פשוט לא, לא הייתי שם. ואז האלת פשוט יצאה מהאולם לאיזה, לא יודעת כמה, עשר דקות, היא הייתה עם עצמה כזה. היא דיברה גם עם אלה, ואז כשאני החלפתי בגד ובעצם לקחתי כדור, אלה ניגשה אליי ודיברה איתי ואמרה לי, הכל בסדר, צריכה להמשיך לעשות טוב, כבר עשית את הכי גרוע שיכולת, אנחנו איתך, אנחנו תומכות בך. ואז גם איילת נכנסה וגם אמרה לי, לינוי, באמת, אני סופר אוהבת אותך, ולא משנה לי מה את, מה את עשי פה, הדרך שעשינו הרבה יותר חשובה. לא משנה לי איזה מקום תגיעי, הכי חשוב שתיכנסי לגמר. תיכנסי לעשירייה הראשונה. ופה אמרתי לעצמי, פשוט, אוקיי, לינוי, רגע, להתאפס, יש לי עוד שלושה מכשירים. את הנורא מכל כולם כבר ראו באמת עשיתי את הרגיל כל כך נורא שכבר אין לי אין לי לאן לרדת מפה באמת הגעתי הכי הכי נמוך שיכולתי. וזהו, פשוט לצאת לעשות רגוע ליהנות מזה כאילו אין, אין, אין לי מה להפסיד. הכל התאפס גם בגמר אז זה לא משנה. כאילו הניקוד הכל. כן אבל ו... אבל הקטע הוא היה פה באמת להיכנס לגמר זה היה זה היה פחד, פחד, פחד שלא להיכנס. פחדת לא להיכנס לגמר? אם, עולה, אם הייתי, הייתי מפילה בעוד מכשיר לא הייתי נכנס לגמר. וואו. הייתי הייתי מדורגת במקום, בין, לדעתי הייתי 16, אני לא בזוכה, 16 או 15, אבל אם הייתי מפילה או מפקששת עוד מכשיר, כנראה שלא הייתי על הגמר. היו דקות כאלה בסוף, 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 שחיכו לראות עצומים, בדקו עוד פעם, ובדקו עוד פעם, היו איזה חמש דקות שהשופטים לא האמינו כנראה לתוצאה, ואמרו... וברקע גם שמו לנו דפיקות לב, זה היה רגע מלחיץ ביותר. היה איזה סאונד של דפיקות לב. היה כזה טוטום, טוטום. דפק לך לב גם כן. ממש. זה זה אחד הרגעים הכי מלחיצים שהיו לי, באמת. זה לא נגמר, זה היה איזה חמש דקות מלאות. זה היה מלאות. חמש או עשר דקות, שפשוט חיכינו לציון ולא ידענו מה הולך להיות. וכשראית... ידעתי דבר... שיש לי מדליה. זה לא עניין אותי באמת איזה... זה כאילו זה עניין איזה צבע. אבל כשראית את השם שלך במקום הראשון פתאום. אז הייתי כזה, מה? <laughs> <laughs> ואז קפצתי על הילד וכזה, מה? מה? <laughs> זה, זה, זה לא... וכשאת יוצאת אחר כך מהאולם התעמלות, אל החיים, אגב, כשיוצאים מהאולם קשה לחזור אחר כך, נכון? זאת אומרת, לצאת מהרוטינה וזה, לחזור אחר כך, להתאמן עוד פעם, זה לא... זה מאוד קשה, כן. אחרי הפסקה גדולה מאוד קשה לחזור. היה לך גם קטע כשהתגייסת, היית איזה... חודש שלם הייתי בטירונות, ואז פשוט עליתי שבעה קילו בטירונות, אז היה לי מאוד קשה לחזור, הייתי צריכה להוריד משקל, לא רציתי גם לחזור, רציתי להיות קצינה פתאום. אה, באמת? כן. מה זאת אומרת, התאהבת בקטע של ה... היה לי כיף בטירונות, נהניתי מכל לא יודעת, אולי, באמת לא יודעת, אבל נהניתי מכל רגע בטבעונות כשאמרתי לעצמי, בא להיות קצינה, די, אין לי כוח, אין לי כוח להתאמן. באמת? כן. זאת אומרת, כמעט עצרת את הקריירה בגיל 18, כשזכית במידה להגיד בת 21, 2? 21. 21. 2, 22. כן, זה היה אחרי מאי. זאת אומרת, כמעט הלכת לקריירה צבאית באמצע. נכון. וואו. גם, גם אני זוכרת שממש כמה שבועות אחרי הטירונות שלחתי לממם שלי הודעה ואמרתי לה אם אני, אם אני כאילו אם אני רוצה להיות קצינה בעתיד ונגיד אני משתחררת אני יכולה לחזור להיות קצינה כי כאילו, ממש בדקתי <laughs> כל דבר אפשרי. הצבא פשוט כאילו הייתי צהובה כזאת הייתי בטירונות כאילו באמת קיבלתי א׳מ"מ ומצטיין, וכאילו הכל ובאמת כאילו כל כך נהניתי כי זו הייתה חוויה אחרת פתאום מדהים פתאום בלישון בועלים, להכיר חברות חדשות לראות בנשק. זה כזה, אני אחת שמאוד אוהבת דברים חדשים, מאוד אוהבת לשנות ומאוד אוהבת כזה פתאום להתנסות בדברים, אז כאילו, הייתה לי חוויה. אם היית קצינה היום היית, באיזה דרגה? משהו, נראה לי, לא יודע, היה כבר פלאפל על הקצת, בטח, רב סרן או משהו, לא? רב סרן אשו. מהו, זה היה יכול להיות מדהים. אם זה, זה הולך באמת לכיוון הזה. מה אמרו לך בהתעמלות שאמרת, äh, באת לאילת, אמרת לה אני רוצה להיות קצינה יום אחד? אז אילת ראתה שאני פשוט לא רוצה להתאמן, פשוט לא הייתי עושה כלום באימונים, לא הייתי מתאמצת, לא הייתי, לא הייתי עובדת, לא הייתי עושה כלום. אה, והיא בהתחלה לא הבינה, ואז אמרתי לה, אילת לא, לא בא לי, היא בא באה להיות קצינה. וואו. אילת חטפה שוק, באמת, שוק. <laughs> היא לא ידעה מה להגיד לי, היא לא ידעה מה לעשות איתי, היא דיברה עם אבא, דיברה עם אמא, היא ניסתה לדבר עם כל בן אדם אפשרי. ואחרי זה היא פשוט אחרי כמה שבועות היא ניגשה אליי והיא אמרה לי משפט שבאמת כאילו עשה לי כזה את הסוויץ' ו... וכזה ליווה ומלווה אותי לכל הדרך. היא אמרה לי לינוי קצינות יש המון בצה"ל. לינוי אשרם יש ותהיה רק אחת. וואו. כשהיא אמרה לי את המשפט הזה אני באמת הבנתי כמה היא מאמינה בי וכמה היא חושבת שיש בי משהו מיוחד וכמה היא חושבת שאני באמת עם כל השוני שלי אני מצליחה להביא את הייחודיות לענף הזה. ואני מצליחה לשנות משהו בענף הזה. שאולי כאילו, אולי זה המקום שלי, שאני אשאיר את הצבא לאבא ואני אמשיך. זה גם לא, פחות, שאני... מ... לא פחות טוב לייצג את המדינה, זאת אומרת, ייצגתי את המדינה במקום אחר. נכון. אז עשית את שלך. אבל אם היום נגיד צה"ל קורא לך, גבירת אשרם שמענו את הפודקאסט. לא, ברור שעדיין שעדי... יש בי את זה, עדיין יש בי את הרצון כזה ללכת ולעשות צבא כמו שצריך. לא עשיתי בחיים מסלול, לא עשיתי בחיים, מה עוד הם עושים שם? עשו כאילו את... היית רוצה להיות היית? קרבית? אני הייתי רוצה הייתי רוצה לעשות מסע כומתה ומסלול זה משהו שאני עד היום רוצה לעשות אבל כנראה שאני לא אעשה אבל אבל כן זה תמיד היה כזה חלק ממשהו שבא לי לעשות בא לי לעבור את החוויה הזאת כאילו לא יודעת כאילו אני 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 לא יודעת זה קצת מוזר להגיד אבל אני כאילו אני רואה מלא חוזרים מסלול מ, מ, או ממסלול או ממסע כומתה כזה גמורים ואין להם כוח ומת, וכאילו עייפים ואומרים כזה למה עשיתי את זה למה זה כאילו כשאומרים את זה בא לי לנסות בא לי להגיד כאילו. בא לי כזה להרגיש איך זה כאילו לא צריך להגיד בא לי לסבול אבל כי אני לא יודעת אם סובלים שם או לא כי לא ניסיתי בחיים שלי סובלים אבל אבל בא לי בא לי לא יודעת למה זה מקומות האלה מושכים אותי יש לי קצת קשרים גם לאבא שלך יש קצת קשרים אפשר אפשר לסדר איזה שבוע כזה אני אצטרף לאיזה טירונות למסע קומטה פתאום את מופיעה שם מלווה איזה חטיבה היום את מאמנת התעמלות. ותוך כדי את לומדת גם תואר ומלווה את הנבחרת, ממש חלק מהנבחרת, את נוסעת עם המתעמלות גם לחו"ל לאחרונה, אה, איך זה? לעמוד נגיד מהצד ואת יודעת שעכשיו את לא הביצועיסטית, את צריכה לבוא ולתת הנחיות. אז האמת שזה מאוד מוזר לי להיכנס פתאום לנעליים של איילת במרכאות, כי אני עדיין עם איילת. Um, זה מאוד מוזר כי כאילו אני באה ואני מוציאה מתעמלות למשטח התחרות ובא לי כזה, הם יוצאות, בא לי למשוך אותם חזרה ולהגיד להם לא, אני יוצאת להתחרות ולא אתן, כן. כי עדיין יש בי כזה את, ה, את הרצון להתחרות, כאילו זה, עדיין, זה משהו שמאוד חסר, אם יש משהו שבאמת מאוד חסר עם ההתעמלות זה התחרויות. אדרנלין, <אדרנלין כאילו. אדרנלין, תחרויות, um, להופיע, שואו, um, אז זה כאילו עדיין מאוד חסר לי וזה גם משהו שהוא מאוד מוזר כי אני אה, מתאמנת שלי יוצאת לתחרות ואני מסתכלת ואין לי שום אפשרות להשפיע על התרגיל שלה. אני מוציאה אותה למשטח ואין לי מושג מה היא הולכת לעשות. כשאני על המשטח אני אחראית על עצמי ואני יודעת מה אני הולכת לעשות ואני אני, אם קורה משהו אז אני יודעת למה זה קרה ואני כאילו אני עם עצמי אני יודעת אני, אני זאת אישה אחראית וכשאתה מהצד כשאני מהצד כמאמנת אז כאילו אין לי את האפשרות להשפיע, אין לי את האפשרות, אני רואה את המכשיר כאילו עף קצת עקום. איך לתפוס אותו? בא לי כאילו כזה, זוזי. אז כשאין לי את השליטה הזאתי, שאת מרגישה פשוט חסרת שליטה, אין לך מה לעשות, זה את, זה המתעמלת שלך. ברגע שהיא יוצאת, זהו, זה שלה. את רוצה להישאר בענף הזה גם בעתיד? זאת אומרת, תקופות יותר ארוכות, כי כרגע את סוג של עוזרת מאמן, או מאמנת אחראית באימון והכל, אבל... זה הרבה שעות עבודה, את יודעת, זה לא קל לשבת באולם. אז... צריך להיות פריק של זה, ממש. אני יודעת שההתעמלות תמיד תהיה חלק מהחיים שלי, בין אם אני אהיה מאמנת, לא אהיה מאמנת, או מה שאני אעשה שם. ההתעמלות תמיד תהיה חלק, אני תמיד אתעניין בזה, אני תמיד אצפה בזה, זה משהו שהוא מאוד... חלק מאוד עיקרי מהחיים שלי. אני לא יודעת אם אני ארצה להיכנס להיות מאמנת במשרה מלאה, או אם אני ארצה תפקיד מלא, או אם אני... כי אני יודעת כמה זה... גורע מהחיים כמה זה כמה זה, זה שעות שהן לא שעות וימים שמהבוקר שמ, עד הערב וכל יום כל היום זה לא פשוט זה גם באמת לתת את כל החיים שלך בשביל זה. וכשאני הייתי מתעמלת וראיתי את הילד אז מצד אחד כן אני מאוד מאוד אוהבת את זה אבל מצד שני כאילו אני אומרת לעצמי בראש זה באמת להיות זקועה בעולם, בעולם מהבוקר עד הערב. חייבת לאהוב את זה. אין ברירה. אני אוהבת לאהוב את זה ואני סופר אוהבת את זה. הבעיה שיש לי משהו קטן שאני אחת שהיא מאוד מאוד היפראקטיבית, כן. אז כאילו כמאמנת אני מוציאה הרבה פחות אנרגיה. אז זה משהו שאני באמת צריכה להתרגל עליו. ואני מאוד אוהבת לעזור לבנות ואני מאוד אוהבת לאמן אותן ולהיות איתן ולתת להן טיפים כי באמת יש דברים ש, אני רואה מהצד שאין לו רואות כמו שאיילת רואה מהצד אצלי והייתה מהירה לי. אז אני מאוד רוצה לתת מהידע מה שלי וממה ש... ו... ממה שעברתי לדור הצעיר ולבנות, אה, אה, באמת לדור הבא שלנו. אה, אבל כרגע אני באמת לא יודעת אם אני הולכת על זה עד הסוף כמאמנת מלאה, או שאני באה לשם באמת בשביל העזרה, בשביל התמיכה, בשביל מדי פעם לעזור לבנות, להסביר להם דברים, ללמד אותם דברים. חשבת ללכת למשהו אחר, לכיוון אחר אולי? אה, אני כן רוצה אה, לפתוח מקום משל עצמי, אגודה משל עצמי של התעמלות. באמת להביא לשם את המאמנות הכי טובות שאני יכולה ולהביא לשם דור צעיר ומתעמנות חדשות. הפסטיגל קצת עשה לי גם חשק אולי לנסות תחום משחק או משהו. תיאטרון כזה או? לא יודעת עדיין. אוקיי, אולי משחק בטלוויזיה? אולי משחק... משחק של סדרות במסדרות, או... אני באמת עדיין לא יודעת. כאילו זה עשה לי חשק אבל אני עוד לא, עוד לא ניסיתי. יש לך גם סוכן תותח שיודע לסדר את מה שצריך. היה לנו דיבור על זה. כן. אני עכשיו גם עובדת על ספר, אני כותבת ספר. וואלה. כן. על מה? עליי, על הקריירה. על הקריירה. על ההתמודדות. מעניין. אז זה כזה המון המון דברים שכזה באים. אני חושבת שאני עכשיו, בזמן הנתון שיש לי עכשיו, אני באמת מנסה לחוות מכל דבר אפשרי, ולנסות כל דבר אפשרי, בין אם זה לשיר בזמן המסכה, שזה משהו שבכלל, מי חשב שאני הולך להיות לשיר. בתוכנית ולשיר. <laughs> לא היה כיוון שלי בכלל. אז כשהציעו לי את זה בכלל, אז כאילו אמרתי כזה, לא, אני לא הולכת לעשות את זה. ואז אמרתי, זה הזמן שלי ליהנות ולחוות. אז אני מנסה המון דברים, ואני מאמינה שאני אמצא את המקום שלי. את <laughs> יודעת שיש מקום בתל אביב, סוג של פלפליה כזאת, שיש שם את הפנים שלך בגדול על כל הקיר. נכון, <laughs> האמת <laughs> שעדיין לא הייתי שם. עוד לא היית שם? <laughs> עוד לא הייתי שם. אמרו לי שאם תגיעי לשם תקבלי מנה חינם אז אולי זה היה... ההורים שלי היו שם, אני עוד לא הייתי שם, לא היה לי זמן. וואו, תקשיבי, זה עשה משהו לאנשים במדינה, הקטע הזה. אני חושב שגם הקונפליקט הזה עם רוסיה אולי גם קצת גרם לאנשים, את יודעת, להריץ אותך יותר על זה שהצלחת לשבור את זה. את ה... זה מצחיק אותי שאנשים רוסיים, רוסים, באים אליי ואומרים לי, כאילו, ניצחת רוסיות, ואני כזה, כן, זה לא העדה שלך, כאילו, זהו, וזה כל כך כיף לי לשמוע שאנשים באמת תומכים ואוהבים ונותנים לי את ה... את ה... לא יודעת, את האהבה הזאת, ו... וזה כיף לי לקבל את זה. וזה לא משהו שחשבתי שהגיע לרמה הזאת בכלל, בשום צורה. אני אשאל אותך משהו שאולי תכנסי עליי אחר כך. אוקיי. Okay. זוגיות, מה? למה שאני נכנסתי? לא יודע, אני יודע. לא כולם אוהבים לדבר על זה, ואת יודעת, גם כששאלו אותך על זה, אז הרבה פעמים גם הגבת בבכי לפעמים. הרבה פעמים, פעם אחת, וזה היה בדיוק, בטח, זה היה רעיון שנערך חמישה ימים אחרי הפרידה. אה, אוקיי. אז סביר להניח שזה מה שקרה. פה את לא דבקי הפעם, את אומרת. לא, אני כבר אחרי זה, מה עבר, שנה וחצי כבר עברה? וואו, אז מה נעשית? אז כן, אז הייתי בזוגיות של שנתיים וחצי במהלך הקריירה שלי. נפרדנו ממש כמה חודשים אחרי אולימפיאדה, כרגע אני לא בזוגיות, מאמינה שזה יבוא, זה יבוא. מעולה, בסדר גמור. אבל בהמשך של החיים והכל כבר יודעת בטח מה את רוצה עכשיו, איזה בן זוג את רוצה עכשיו, מה יהיה? זה יותר קשה אגב כשאת מפורסמת? זה הרבה יותר קשה. למה? זה הרבה יותר קשה כי אני לא יודעת אם זה הרבה יותר קשה או זה כי אני עושה את זה קשה. זה הרבה יותר מפחיד אם אנשים פתאום מתקרבים אלייך כי את מפורסמת או כי אני לינויה לא שם כי כן אחרי אולימפיאדה קיבלתי כל כך הרבה תגובות של אני מעוניין להכיר ואת נראית לי חמודה ואני רוצה להכיר עכשיו עוד פעם יכול להיות שאותם אנשים זה יכול להיות בחורים מדהימים ושבאמת מעוניינים להכיר כי הם לא ראו אותי לפני ולא נפגשנו לפני ופתאום כאילו הם רואים אז הם, הם רוצים את זה אבל אני לא, אני, אני לא יודעת אם זה אנשים שבאמת כאילו רוצים להיות איתי כי אני לינוי או בא להם באמת להכיר בגלל זה כאילו דרך רשתות חברתיות אז זה לא משהו שאני עושה או יעשה, כי זה מאוד מפחיד אותי. אז אם אני אמצא מישהו זה בדרך כלל יהיה מסביבה קרובה ממקום שאני נמצאת בו שאני מכירה אנשים מחברים משותפים. או שאבא עוד פעם ישדך, לא? איך זה היה אז? בזמנו מישהו שידך, לא? אבא שלא שידך. אבא שלא שידך, כן. ובסוף הוא גם היה עם אבא שלי בצבא, הכי הזוי בעולם. וואו. הכרנו את ההורים לפני שהכרנו אחד את השני. או-אה? כן. קשוח. כן. שנה מדהימה עשית, אני חושב, בשנה שאחרי, בקטע הזה של פתאום נפתחת לעולם והכול, וגם קצת חגגת ובילית והכול. ותמיד, אחרי שספורטאי פורש, אז מתחילים לדבר, יודעת, על הרבה דברים אחרים מסביב. מבנה גוף, ואיך אתה נראה, ואיך זה ואיך זה, זה פגע בך קצת, נכון? הדיבורים <אם> האלה מסביב. אגב, זה גם כשכדורגלן פורש, הוא... אה, אין מה לעשות, הגוף <laughs> בסוף מגיב. אחרי שמפסיקה מפסיקה להתעניין נכון, של עשרה שעות גם, ביום. גם, גם כאילו התאמנו כל כך הרבה ושרפנו כל כך הרבה ביום, שפתאום הגוף חוטף את השוק שלו, שפתאום אין את האימונים האלה, אין את האינטנסיביות האלה, אה, אין את האינטנסיביות הזאת, ופתאום כאילו, באמת הגוף חוטף חוטף אה, סוג של שוק כזה. אה, אני לא יודעת אם יותר נפגעתי מזה אישית, כי אני לא יודעת אם להגיד אם נפגעתי אישית. כי אישית לא נפגעתי מהאנשים שבאים ואומרים לי כאילו תראי איך את נראית. זה יותר פגע בי העובדה שוואלה אם אומרים את זה לי, כנראה שאומרים את זה לעוד המון, המון בנות ועוד המון ילדים ועוד להמון אנשים. ואני בכל הרצאה שאני נמצאת, שאני נמצאת ואני מעבירה אני באמת נותנת דגש לדימוי גוף כי אני חושבת שזה משהו שמאוד חשוב היום. באמת כאילו בין אם זה ברשתות חברתיות או בין אם זה אנשים שבאמת בשיא חוצפתם, בלי שום זכות, פשוט באים אליי ואומרים לי פנים מול פנים, מי את? למה את השמנת ככה? למה את נראית ככה? את לא יפה ככה. תראי מה קרה לך, איפה אפשר להגיד שראינו. באופן ו... כזה ישיר, זאת אומרת, מה, ברחוב? ישיר, במילים האלה. אדם שאת לא מכירה. אדם שאני לא מכירה, ניגש אליי ופשוט אומר לי, אני לא מזהה אותך, זאת לא את. כאילו, למה השמנת ככה? את לא יפה ככה, לא יפה לך ככה. מה הקטע? אני באמת לא מבינה. כאילו למה אנשים לא חושבים לפני שהם אומרים פעמיים? אגב, זה לא שש בואי, כאילו... עליתי 15 קילו. בסדר, אבל זה... חזרת ל... בואי נגיד את האמת, חזרת לסוג של משקל תקין של מישהי בגילך. של מישהי בגילי, נכון. החלוטה היית מאוד מאוד רזה בגלל ההתעמלות האמנותית. נכון. וזה מה שקורה לכל מתעמלת. וברגע שהגוף מתאזן, אז הוא בעצם חוזר, כאילו, יורד קצת ומתאזן. כן. אבל כן, אנשים מעזים להגיד, גם ברשת החברתיות, גם פנים מול פנים, שזה בכלל כא מבחינתי כי כאילו הוא פסול, פשוט בן אדם צריך לחשוב פעמיים לפני שהוא אומר, כי לקח, בסופו של לקחת דבר, ללב? בפעמים הראשונות כן, אחרי זה כבר לא, אחרי זה כבר אמרתי כאילו אם הוא אומר את זה, הוא פשוט בן אדם בלי, בלי ביטחון, כאילו למה שהוא יעיר את זה לאחרים, למה שהוא יעיר את זה לאחרים, מה אכפת לו, זה הגוף שלי, זה החיים שלי, אני אעשה איתה מה שאני רוצה, אני, אני, אם אני אוהבת עצמי, לא אכפת לי ממה האחרים אומרים. ברגע שאני קמה בבוקר ומסתכלת במראה, או שאני הולכת לישון בערב ומסתכלת במראה, ואני אומרת לעצמי, וואלה, אני אוהבת את איך שאני נראית, וטוב לי ככה, ואני מרגישה שלמה עם עצמי. אז שום מילה ש... בעולם ש... שבן אדם יגיד לי, לא, לא תיכנס אליי. ביום שאחרי הולכים למסעדה, לא חושבים יותר מדי מהמכניסים לפה, נכון? כאילו כמו בימים של ההתעמלות, וזה סבבה, אה... הכל טוב, אוכלים מה שרוצים, הכל בסדר, והחיים הם אחרים, כן? זאת אומרת, נכון? אני לא, לא, לא חושבת, לא... עד היום כאילו. זה הכיף שבדבר. מה לא חושבת פעמיים לפני שאני אוכלת משהו כאילו באמת זה אני פשוט נהנץ. אז בזמנו נגיד לאכול ג'חנון בשבת בבוקר זה היה אוי ואבוי נכון? כשהייתי קטנה היינו סבתא הייתה עושה כל שבת ג'חנון והיינו באים אליה בשבת בבוקר. לאט לאט זה עבר שאני אכלתי טוסטים המשפחה המשיכה לאכול ג'חנון כן אני עברתי לטוסטים אחרי זה זה עבר לסלטים אחרי זה זה עבר שאני בכלל לא מגיעה לסבתא. וואו. כי הבנתי שכאילו אני צריכה לשמור. צריכה לשמור על תזונה, אני צריכה לשמור על משקל, אני צריכה לשמור על אורח חיים בריא, אין מה לעשות, זה הספורט, זה הכי טוב. אין, הג'חנון שמור... בשבת, איך ויתרת עליו? תגידי, מה? בסדר, <laughs> לה, עכשיו, מה אתה חושב? עכשיו, עכשיו סבבה. עכשיו סבתא, עכשיו גם אבא למד לעשות ג'חנון, אז זה יותר טוב. אה, סבבה. <laughs> אז כאילו יש לי את זה הכי קרוב שיש. אז, אבל גם, אני לא מרבה לאכול ג'חנון, כי אני גם חושבת שבסופו של דבר אני רוצה לשמור על אורח חיים בריא, רוצה לשמור על שגרה אה, מאוזנת ובריאה. אה, אז, מדי פעם כן? כמה קשה להיות ספורטאית בישראל? כי הרבה פעמים מדברים על הקטע הזה של uh, קשה להיות ספורטאית בישראל, קשה, זה אמנם אתה היית בטופ, אבל הדרך לשם, כמו שאמרנו קודם לכן, לא הייתה סלולה בפנייך. אני חושבת שכן מאוד מאוד קשה להיות ספורטאי בישראל, כי הספורט עדיין לא מקבל uh, את ההערכה שמגיעה לו ואת התמיכה שמגיעה לו. אני חושבת שלספורטאים מגיע הרבה יותר, ויש עוד איפה לתמוך, ויש איפה לתת, ויש כאילו באמת ענפי ספורט ש... אין איפה להתאמן, ואין אין, אין, אין אולמות ספורט, ואין את כל האביזרים שכולם צריכים. זה משהו שמאוד מאוד קשה. לך לדוגמה, לא היה אולם שמתאים לתקנים הסטנדרטיים. מינימום, נכון, מינימום. הביאו לך אוהל. מינימום של אולם אצלנו מגיע ל-14 מטר. אני הייתי מתאמן באולם של 7 מטר. וואו. הייתי תוקעת סרטים על התקרה, על ימין ועל שמאל. <laughs> חצי מהאימון הייתי זורקת חישוק בשביל להוריד את הסרט. זאת אומרת, בגלל זה הביאו את האוהל לפה לארץ. ואז בנו לנו בווינגט את האוהל, ואז כבר התנאים השתנו. אבל יש עוד המון מה כן רואים את ההשתפרות, וכן רואים שיש יותר תמיכה, וכן רואים שיותר עוזרים, אבל יש עוד המון לאן לשאוף. כאילו, יחסית למדינות אחרות ולתמיכה של הספורט במדינות אחרות, יש עוד המון לאן לשאוף, ואני חושבת שהספורטאים שלנו באמת מוערכים, ובאמת... הכי מגיע להם בעולם לקבל את כל התנאים שהם צריכים כי הם באמת עובדים קשה. וכמו שבן אדם קם בבוקר והולך לעבודה ומקבל משכורת, גם ספורטאי צריך לקום בבוקר, ספורטאי שמייצג את המדינה ומייצג אותה בכבוד, מגיע לו לקבל את ההערכה הזאת. זאת אומרת, זאת אומרת המדינה צריכה לבוא פה יותר לקראת הספורטאים, לשפר את העניין הזה. כן. ואני, אני לא אומרת לכל הספורטאים, כי יש לנו אין ספורט ספורטאים בארץ, אבל לספורטאים שבאמת הולכים ובאמת מביאים הישגים ובאמת כאילו נ ובאמת כאילו רואים כמה הם נותנים גאווה למדינה, אז יש לנו עוד לאן להשתפר. ברוסיה נותנים בתים, נותנים זה, נכון? אנחנו עדיין לא רוסיה. למרות שעקפת אותם. לינוי, תודה רבה על השיחה הזו, ומה נאחל לך להמשך? מה נאחל לי? נאחל למדינה, את יודעת, כולם חוגגים היום, זה יום העצמאות, זה לא... אז קודם כל אני רוצה לאחל שהמדינה שלנו תחיה בשלום, ושהיא לנו שלווה במדינה. ויש שקט נפשי לכולם ולכל עם ישראל, ושנאהב אחד את השני, שיהיה תמיד אחווה אחד בין השני, וכבוד והערכה כלפי כולם. כי בסופו של דבר כולנו ביחד, וכולנו חיים את אותם חיים, וכולנו נמצאים באותו מקום, וכולנו רוצים שלכולם יהיה טוב. אז פשוט שיהיה שלום בין כולם, ושיהיה לנו עוד שנה מוצלחת. יאללה, הלוואי. לינוי הפנתרה אשרם. <laughs> תודה רבה. <laughs> תודה על הכול. תודה רבה.